נגישות פיזית במסעדות ובתי קפה. במסעדות ובתי קפה יש כמה דברים שחשובים מאוד לנגישות. כניסה ודרך נגישה עם מעברים רחבים, שולחנות וכיסאות מותאמים ונגישים, תפריטים נגישים, אפשרות לכניסה עם כלבי נחייה ושירות, ושירותי נכים במסעדות ובתי קפה מעל 50 מטרים. בנוסף, אתר האינטרנט של המקום צריך להיות נגיש, לכלול פרסום של הסדרי הנגישות, ואפשרות להזמין מקום בדרך כתובה. מה זה שולחן נגיש? שולחן רחב ועמוק מספיק עבור מי שיושב בכיסא גלגלים. מה זה כיסא נגיש? כיסא עם ידיות שאפשר להיעזר בהן כדי לשבת ולקום. הוא חייב להיות גבוה מספיק, לא עמוק מדי, וכמה שיותר שטוח ויציב, כדי שיהיה פשוט להתיישב ולהתרומם. בכל אופן, כדאי להודיע מראש שתצטרכו שולחן או כיסא נגישים, כדי שיוכלו לשמור לכם את המקום המתאים. זכרו, בכל בעיה הקשורה לנגישות, ניתן לפנות לרכז הנגישות של המקום. בהצלחה! רוצים לדעת עוד? יש לכם שאלה? צרו קשר עם מוקד מידע לצרכנות נגישה מבית נגישות ישראל. בטלפון 054-2422-973 או במייל מוקד שטרודל aisrael.org.